48 שנה גרתי באותה דירה. לפני שבוע הגיע בעל הבית ואמר לי, קרסנטי, אני מעריך אותך מאוד. אתה היית אפילו המפקד של אבא שלי באצל, ורק בגלל זה אני נותן לך יומיים לעוף מהדירה קיבינימט, כי בונים פה מגדל. אני שמעתי מהצד את הסיפור של מה שקרה לך, ואני חושב שזה בושה וחרפה. אני חושב לפי דעתי גם שלפי חוק אסור להם, אסור לבעל בית לעשות את זה. הוא מזכיר לי דירה, מה לעשות? היום רק מחכים לרגע שלא תהיו פה. אתה מספר לי על זה? כן. תגיד לי, אתה פה מהאזור מתל אביב? כן, אני גם... איזה אזור אתה ממליץ לי להיות הומלס? יש מצב שאני אגור איתכם קצת, אני לא אכפת לי לישון בבוידם. במידה ואתה רוצה את האמת שאפילו יש לנו חדר פנוי ונשמח לארח אותך שם לכמה זמן שתצטרך. יש צדיקים בסדום. אנחנו נשואים. אנחנו בעל ואישה. אתה מבין, במקום שיביאו ילד, הם יביאו קשיש. זה סטארט-אפ, תאמין לי. אחרי שזרקו אותי מהדירה, החלטתי לעבור לדיור מוגן. ומה זה דיור מוגן? שהצעירים יהיו מוגנים מהקשישים הנודניקים. בוקר טוב. עושים עליי סרט. תודה רבה לך. עושים עליי סרט, לא עלייך. את שמעת עליי, אני מהעצל. חשבתי שעדיי עושים סרט. לא, היית מתה, למה? מה עשית בחיים שיעשו עלייך סרט? אני עבדתי בחיים, עבדתי בתעשיית צבאית. תעשיית צבאית, היית במלחמת השחרור? כן. היית מוכרת לי, תראה מה זה, אני רואה אותה. שושנה, מה שמה משחרר? חסיד. חסיד? איך ידעת? שכחת פשוט. לא, היית מוכרת לי ברגע שנכנסתי. זהו, שאני באדם שתמיד מתבנית. אני ושמיר בזמנו היינו מביאים המון ידידות. איך הבית אבות כאן, טוב? בית אבות כאן מצוין. אנשים נכבדים. איזה חוגים יש פה? יש הרבה חוגים, רוצים ללכת. יש הרצות, הרצה עד הרצות? אני מוכן להרצות על פשיטת רגל בגיל הזהב. מה? אני רוצה להציע להם אחרי מותי שיוציאו את האיברים וימכרו אותם כחלקי חילוף לקשישים. מה הם שווים כבר אחרי חילוף שלך? אז תקשיבי טוב, אני יש לי שרפת בין הטובות בארץ. שום ערך, עובדת, שום דבר. אף פעם לא ידעת לפרגן. אני נלחמתי בשביל המדינה הזאת, אפילו נהרגתי בקרב על ירושלים. בוא נלך את הילצות. לא לפקד אותה. חצוף, ספר לי מה זה החלל הזה? זו קומה ציבורית. אתה צריך לעשות פה קזינו לא חוקי. מה זה, בריכה? כן. כן? מהבוקר עד ה... וואו, איפה אתה הולך? לא תכנס למים. איפה אתה הולך? רציתי להיכנס לזכור. לא. מה עוד? איך העומק? זה עמוק? כן. 1.5 מטר. לא, זה... מה עושה? אני רק בודק את העומק. כתף אחת עולה, כתף אחת יורדת. בבקשה את כפות הידיים, אחת למעלה, אחת למטה, חזרה. ברשותך, אני חייב להגיד משהו, זה עושה לי ממש טוב הדבר הזה שאת עושה, ואני מרגיש ממש, חזר לי האנרגיה. תראי, אני פורח. זה מאפל בן קרייס. כמה זה דמי כניסה? דירה של שני חדרים, סדר גודל של 500-600 אלף שקל. יש מסלול של שכירות חודשית, שזה סביב ה-12 אלף שקל לחודש. 12 אלף, הקצבה שלי זה 1,500, אז בוא ניפגש באמצע, אני אביא לך 1,700 בחודש. רגע, אז המודל הכלכלי הוא שהילדים... מוכנים להיפטר מהקשישים בכל מחיר, והקשישים כל כך מטושטשים שהם לא שמים לב כמה הם משלמים. לא בהכרח. אני לוקח את הדגל שיהיה לי מה להתכסות בספסל בחוץ. שלום, בקשר לעמודה ביד שתיים מחפשים שותף. תראה לי את החדר. זה החדר. המיטה הזאת אמורה לעוף מפה. זה החדר שלך, לקחת את החדר טוב, אה? לקחתי את החדר היותר גדול, אבל את היותר רועש. זאת אומרת, וואלה רחוב, אני מתעורר כל יום, שעון מעורר. זה לא בעיה, אני מכשיר שמיעה, אני לא שומע כלום.
אז אני יכול לגור גם בחדר הגדול. העלות של הדירה היא 5,000 שקל, זאת אומרת, כל שותף משלם 2,500 שקל. הוא מרוויח בין 1,500 ל-2,200 שקל בחודש, זה התבדלת. אין דיור מסודר, זאת אומרת... יש בית אבות ציבורי, שזה פיכסה. אפילו הג'וקים אומרים אחד לשני, גם לי יש קווים אדומים. תאמין לי. העניין הוא שכרגע באים לראות הרבה מאוד אנשים את הדירה. אז אתה צריך להחליט, לחשוב. אני צריך להחליט, ואני צריך... יש כבר שני אנשים שאמרו לי שהם רוצים את הדירה, ואמרתי להם שאני נותן להם תשובה מחר. אתה יודע מה אני אוהב בו? חרטטן. באים לי, תגיד, אני לא רוצה, אתה קשיש. בסופו של דבר מצאתי דיור בר השגה. יש פה מיטה, אוכל, סמים במרשם, והחיות שממשמשות אותך גם בלי שאתה מבקש. מה אתם בוכים? זה השיא של החיים שלכם. מפה זה רק מדרדר. תאמינו לי, אל תסכימו להתפנות. עייף אני, אלך לישון.